הנכד המדהים שלי התקשר אליי בארבע וחצי ושאל אותי אם אני יכול להביא אותו לבאולינג סנטר. אמרתי לו בוודאי, ואמרתי לו תחכה למטה אצלך ואני בא לקחת אותך, והנה עכשיו הבאתי אותו ואני אראה לכם את הבאולינג. מה שהם לא בסדר, שאין להם כניסה נגישה, רק מדרגות. זה באולינג שפתוח 24 שעות, אז אולי באמת נבוא אל פעם שנרצה לבלות. הנה המקום, יש פה גם משחקים, יש פה גם קניות, אוכל, שתייה. איתמר, איך סבא דודו? מה אתה אומר עליו?